מה אתם עושים? А я думала, может быть, ты сам завалил. נכון, היא קוראת לזה אורז. שלישקה, קצי, תעשי לב. תלחצי, תלחצי. יופי, דניאל עשתה לב. עוד פעם, תלחצי. אפשר למלות, אפשר רוצה למלות. למלא? בואי נמלא. אפשר בואי נמלא. למלות. את כולם. נכון. נכון. אפשר להוציא, אפשר לתת לה הכל. דניאלה עשתה. זה קצת קשה למלות. כן, זה צריך להיות מונח, אמא. עכשיו, תמלאי. לא בפה.